מה המצב? מה המצב גויאבות? תגידו, יש מצב שאין אוויר? או שהאוויר מלא באבק? או שהאבק מלא באוויר? בין החלקיקים של האבק יש קצת אוויר? אני לא מצליח לנשום, לא יודע מה קרה. אין לי אוויר. אין לי אוויר. אני רואה שהוא בעיניך. אתם קלטתי שהוא שר מפה. אני רואה שהוא בעיניך. פה יש שני מערות או מאורות. הציל הזה יוצא עם... או, זה חזר. היה לי נתק ברתק. בשתק, בשלק. בשפץ, בחפץ, ברפץ. ברפת. ברשף. ברפק. בזפק. בזפק. בלמק, בנמק, בפרק, בפרק, בנמק, בשלק. קיצור, אז פה בערובות זה ה... אני הבנתי משהו, תדעו לכם. היום בבוקר היה לנו חזרה עם להקת הבלוז. אנחנו ניגענו את הבלוז. וניגענו שירים של ג'ו בון אמסה, וגם של אריק קלפטון. וגם של מי עוד? של סטיבי ריי וואן. ושל מי עוד? אריק קלפטון אמרנו. איך קוראים ללהקה הזאת? של Walk in my shadow. הולך בצל שלי. הצל שלי הולך איתי. Walk in my shadow. שמספר שהוא הולך במדבר. And it's too hot. It's too damn hot. And it's throat. It's dry. Throat. איך אומרים את המילה הזאת? Throat. Throat. כמה מיל... כמה... איך קוראים לזה? הברות. אוי, אחר כך הקלטנו אקוסטיות וקלאסיות לזמר שקוראים לו מירל. מירל אמרם. ופתאום נהיה חושך עוד פעם. באיזה ארבע. אמר לעצמי, מה נסגר? מה קורה? מה הכגדילה שלה? מה שלומך? עוד עניין אחד. זוכר את הבדיחה הידועה על או ויהיה? אז הרבה פעמים אמרתי לאנשים או ויהיה, והם לא הבינו מה אני, זה, מה אני רוצה. אז אני התחלתי לפצל את הסיפור ככה. אני אומר, או ויהיה, שני חברים, אחד קוראים לו או, אחד קוראים לו יהיה, הלכו לים. היום אני רואה שמי שאני אספר לו את הבדיחה קלט את זה, אז אני ממשיך הלאה בבדיחה. אז אני אומר ככה, או הביא צדנית עם, עם בשר, ויה הביא גריל עם בחמי. סבבה. ואז שניהם הלכו לים, הלכו לים, נכנסו למים, שמו בגדי ים, לפני שהם נכנסו למים, כמובן שמו בגדי ים, סידרו להם את האוהל, ציליה והכל, ונכנסו למים. או נכנס למים, וגם יה נכנס למים. אממה, או פתאום בא גל גדול, והטביע אותו, או נחנק, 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 באיזה שלב לצערנו מת. טבע. אז מי נשאר? עם עוד טבע, מי נשאר? יהיה נשאר. ועל זה מה אומרים? או! וזה הבדיחה. אז לפעמים צריך לספר את הבדיחות ככה, בשביל שיבינו, יבינו. כשאתה אומר לאנשים, או יהיה, אז כל אחד אומר לי לא, וזה, ותי, ותה. זהו, אז אני יושב פה, אני מאוך, כל שמונה בערב, כואבות לידיים, לא נראה לי שאני עוד יכול לנגן היום. אז אני שואל עצי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני אעשה שידור חי. ואני שוב אספר לכם על השיר החדש שהולך לצאת, ומשהו שעליתי עליו, בפייסבוק, וזה גם טוב לכם שתדעו, אם אתם עושים שירים, פייסבוק, האלגוריתם שלו, מה שנקרא, אם אתה מעלה שיר שלם, אז יש לו איזשהו עניין שהוא, לא יודע, משהו בהפצה שלו. לא רואים את כל השיר. הוא לא מפיץ את כל השיר. משיר ארוך הוא לא מפיץ את כל השיר. אז עניין הוא לשים את השיר ביוטיוב. ואת הפרומו, שזה כאילו כמה שניות, שיווקיות של השיר, 15 שניות נגיד, את זה לשים בפייסבוק. ודבר נוסף שגיליתי, שיש דבר כזה שנקרא איבנט.
שאני מוציא שיר עכשיו באיבנט. אז אני שם מחפש תאריך טוב להוציא את האיבנט עם השיר החדש. אנחנו חושבים על אולי יום חמישי בצהריים, או אולי יום ראשון בצהריים. ואז גם נשלח לגן גן גן גלנץ, וזה ייכנס אליהם לרשימת שידור. ואז אומרים, אוי, לא, לא, אני לא אספר לכם את כל הבדיחה, אבל בהזדמנות פעם תזכירו לי לספר לכם את הבדיחה על פנטה וטוני, או על פנטטוני, על האגדה על פנטטוני. אבל שנייה, אני אחזור לעניין, אני אחזור לעניין הקודם. רגע, צלצלים פה בדלת. אחי, תזז? אוקיי, אני אסגור. סגור שם ב... אני סוגר פה, רוצה קלמנטינה? כן. יאללה קלמנטינה, תודה. קרה. אוי. אני סוגר את החניון וזה רק למה. יאללה, כיפק. רק עורות ואת החזקה. תענוג. ביי, תודה. קלמנטינה, קלמנטינה! זה לא קלמנטינה, זה מנדרינה! אתם יודעים מה ההבדל בין קלמנטינה, מנדרינה ומנדולינה? עוד פעם, מה ההבדל בין קלמנטינה, מנדרינה ומנדולינה? אוי, שאלה? שאלה. קיצור, איפה היינו? היינו ב-O ו-Y. O ו-Y הלכו לים, לא אחרי ה-O ו-Y, היינו ב... אחרי O ו-Y, היינו ב... באיבנט של השיר. זהו, זה איבנט של השיר, השיר החדש שנקרא יפת. כל כך יפה. כל אלה שמתחכמים עם הסמץ' מסמץ' אני רוצה סמץ' עם פרסמון כבוש. אז מה רציתי להגיד? על הפרסמון כבוש ועל או זה ועל האיבנט. זה איבנט, אני אוציא אותו, אני עוד לא יודע מתי להוציא אותו, או ביום חמישי ב-12 בצהריים יהיה סתם, או ביום ראשון ב-12 בצהריים. ונשאלת השאלה, או ויהיה הלכו לים, יהיה טבע, מי נשאר? או, יהיה. סיוב עדן.